אוקיי, היום אנחנו נלמד יופי, על יופי. תמיד, אם רוצים להיות בת נקייה ומסודרת, צריך לדעת להסתרק. לוקחים מסרק, מסתרקים, מסתכלים במראה. איך הבת נקייה נראית, אוקיי? ואם רוצים להיות בת מושלמת, צריך להיות יפה. ובשביל להיות יפה צריך בגדים יפים. אז דקה, הנה יש לי כבר כאן נעליים, וממש יפות של הוויאניס. ודקה לכם, אז שנייה. ככה, בת, עושה דומנות ובור. אז, כי אני יודעת יותר טוב. בשביל להיות בת יפה, הוא חמודה, הוא מתוקה ויפה ולא שמנה, לא לוקחים דברים משמינים, עושים דיאטה, אוכלים בריא, סלט, בוא נגיד קוף, כל מיני פירות וירקות והכל, אבל ומשהו שלא משמין, כמו חביתה, כמו פירשקי, שהם לא משמינים, פירשקי זה מלא שמן, אז בשביל להיות בת יפה כמוני, מתוקה,